לראות את כולם ביום הזה, אני כבר מסתובב מהבוקר, כבר ב-9 היינו באשקלון, גדרה, יען יבנה, מסתובבים בארץ ולראות רבותיי את הבן פועד יוסף, את ההמונים הגודשים את בתי המדרשות, זה דבר שאי אפשר לתאר אותו. איך מודים לקדוש ברוך הוא באמת, שבאים ושומעים דברי תורה, מתחזקים, ואין למעלה מזה. אנחנו נמצאים בימים גדולים, ימי ספירת העומר, ימים של מכינים בהם כלים כדי לקבל תורה. תורה אי אפשר לקבל ככה. אדם שלא מתוקן במידות, מה הוא יעשה עם התורה? תורה צריכה לבוא לאדם שמתוקן במידות. ואם לא מתקנים את המידות, לא מגיעים לשום מקום. והנה נראה. איך שאנחנו מתחילים, את הימים הללו התחלנו לקרוא בשבתות, ללמוד פרקי אבות. למה? אומר הבעל שם טוב הקדוש. כל ספר בעולם תראה שיש לו הקדמה. אין ספר בלי הקדמה. שואל הבעל שם טוב, אז איך זה יכול להיות שספר התורה, ספר הספרים, אין לו הקדמה? הייתכן? עונה הבעל שם טוב, יש הקדמה. דרך ארץ קדמה לתורה. ההקדמה לתורה זה הדרך ארץ, זה פרקי אבות. מי שיסתכל בפרקי אבות ויסתכל בברטנורא יראה. אומר רבנו עובדיה עם ברטנורא, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים. שואל הברטנורא, אני לא מבין. למה נזכר לומר את זה דווקא כאן? משה קיבל תורה מסיני? אתה רוצה להגיד את זה בתורה שבעל פה? תתחיל את זה בתחילת סדר זרעים. למה אתה אומר את זה כאן? בפרקי אבות, למה? אומר הברטנורא, תקשיבו מילים, נימוסים ודרך ארץ זה החלטת עם אומה ולשון. כל עם החליט על נימוסים משלו. אבל בעם ישראל צריכים לדעת, אולי היינו חושבים שגם פה המציאו מהראש החכמים, כל מיני נימוסים, אומר לו. משה קיבל תורה מסיני, גם את המידות והדרך ארץ, ואת הפרקי אבות קיבל בסיני. כך אומר הברטנורא. אצלנו רבותיי בתורה שלנו, זה לא המצאה של מוסרים, המצאה של נימוסים, כמו שהמציאו הגרמנים, וראיתם מה יצא מהמוסר שלהם. ראיתם מה יצא משם, איזה תפלצתיות. היסוד של התורה שלנו, רבותיי, זה מציאות שהופכת את האדם למשהו אחר, לבניין אחר. אתם יכולים לראות איך בעלי תשובה נראים, איך היו נראים, ואיך נראים היום. באיזה מקומות הם היו, באיזה שפן. אתה היום רואה, אתה לא מאמין שזה אותו אדם. אתה רואה פנים חדשות באו לכאן. פשט צורה ולבש צורה, ואתה לא מאמין. אתה רואה אברכי משי אצלנו בישיבה, שהיו, יש לנו בישיבה רם, קוראים לו הרב וקסלר. אז הוא אמר לי פעם, תשמע, אברכי משי. אמרתי לו, לדעת לכם, היית פגוש אותם פעם, אתה היית עובר כביש כשהם היו בצד הזה, היית עובר לצד השני. היית רואה מה זה משי, זה היה נייר לטש, לא משי. הם מגלחים אותך. אבל היום אתה רואה אותם כבר, איך הם עובדים את השם, ואו, איזה אברך, איזה יופי. התורה רבותיי משנה את האדם, אבל צריכים לדעת. הגרא אומר דבר מבהים, כך הוא כותב בספרו אבן שלמה. הגאון רבי אליהו מווילנה, הוא כותב ככה, תדע לך. כתוב בפסוק, יערוף כמטר לקחי תיזל קטן אמרתי, כי שעירים עלי דשא וכרביבים עלי עשב. אומר הגרא, התורה זה כמו טל, כמו מטר. ואני אשאל, מה מגדלים המים? מה מגדל הטל? מה מגדל המטר? מה מגדל? הכל. כל מה שתשים יגדל. תשים חיטה, יגדל חיטה, תשים שעורה, יגדל שעורה. תשים תפוזים, יגדל תפוזים, תשים תהנים, יגדל תהנים, מה שתשים? וזה מגדל גם קוצים? גם. ברקנים? גם. סרפדים? גם. צמחים טרופיים? גם. הכל גודל. אומר הגאון מבין נדע לך. דרך ארץ קדמה לתורה. אומר הגאון מבין אסור מרע ועשה טוב. אם אדם לא יסור מרע וילמד תורה, לא ילמד מוסר. אומר הגאון מבין, התורה לא די שלא תוציא את מידותיו הרעות, אלא שתגדל ותצמיח את מידותיו הרעות. אתם שמעתם אותי? זאת אומרת, מי שחושב שיכול ללמוד תורה בלי ללמוד מוסר, טועה בענק. מי שיקרא מה כותב הנפש החיים, רבנו חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגרא, מה כותב הגרא בעצמו, מה כותב האור החיים הקדוש? האור החיים הקדוש כותב שמה שכתוב, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין, אומר, זה לא הגמרא,
אומר זה לימוד המוסר, כך כתב הרב חידה. צריכים לדעת רבותיי שמי שלא נכנס ולא מגיע ולא שם את האף שלו בשיעורי מוסר, הוא יכול להיות משחית. אם אנחנו לא נלמד מוסר ולא נבין רבותיי לנפש האחר, להבין רבותיי שבן אדם לחברו זה דבר שהוא נשמת היהדות. איך מתנהגים עם שכן, עם חבר, עם רע, עם אח, עם עובד מעביד, בין איש לאשתו, הלו, זה כל התורה כולה. מי ששם לב, שבת האחרונה קראנו פרשת קדושים. כולם רוצים להיות קדושים, נכון? פרשת זו נאמרה בהקל, להגיד שכל יהודי יכול להיות קדוש. אבל מי שיסתכל על הפרשה, רוב המצוות מצוות בין אדם לחברו. פלא. למה לא מדברים על דברים גבוהים? כולם שומעים קדושה, ישר חושבים על מקווה, גלגולי שלג, שקו על חולק, שעקצו אותך נמלים, כל מיני וידועים ארוכים, כל מיני תפילות, סגירת עיניים, נגחות, מידה, שמונה, איזה יופי. נכון? ככה זה נשמע. מי שקרא פעם את הקדמה של הרמח"ל, רואה שהוא צוחק על זה. אומר, דברים שאין הדעת סובלתם. איך הוא קורא לזה? זה לא זה. מה יחסידות האמיתית? מה זה? מה זה, יפופים, מילים באוויר? חשבתי על זה השבת, רבותיי, וראיתי שבתוך פרשת שבוע שלנו לא תמצאו בכל התורה כולה כל כך הרבה פעמים את המילים, אני השם, אני השם, מה אתה כל כך מזכיר לי, אני השם, אני לא זוכר. לפני שנייה אמרת, אני השם. למה חזר על זה כל כך הרבה פעמים? אני אגיד לכם, רבותיי, כשאנחנו עוסקים בתורה, אולי אנחנו זוכרים שאני השם. כשמדליקים נרות חנוכה, נדנדים, זוכרים אני השם. לולב, הו-הו-הו, אנחנו ברוחות, מרגישים, אני השם. שופר, בטח, אני השם. קל נדרה, וו-וו, אני השם. נעילה, בטח, אני השם. תגידו לי, רבותיי, בבין אדם לחברו, זוכרים שיש אני השם? אני רוצה להגיד לכם משהו שאני אמרתי להם את זה היום. אני רואה את זה וליבי נקרע על גזרים. אני רואה בשכונות הרגלות של סופרים. גזל מוחלט, מי הרשע? צער גדול לקונים שאין עגלות. מי ישלם על זה? אנשים לוקחים את העגלה, זורקים בחנייה והולכים הביתה. מי תיר? שאלתי. יש יותר כזה בעולם? יש כאלה בכלל מנכסים את זה לעצמם, קושרים את זה, משתמשים את זה לצורכם האישיים. יפה. קנה את זה במשיכה והגבעה. מה נהיה פה? אני לא הצלחתי להבין מעולם, רבותיי, איך ייתכן ואדם מתפלל ועוסק בתורה ועושה דברים שהם נגד התורה. גזלן, גזר דינם של דור המבול הנחתם אלה על הגזל שנאמר, כי מלא הארץ חמאס מפניהם ולמחשתם את הארץ. חזל לימדו אותנו שקופה מלאה אבונות, מה מקטרק בראש? גזל! איך יכול להיות דבר כזה? אנחנו עם זקן ועם פאות ומתפללים, איך יכול להיות שאתה עושה דברים שאסור לעשות? שאת עושה, שאנחנו עושים. לא, אל תחפש את השכן שלך. בוא נחפש את עצמנו. איך אני מתקן את זה? לקחת? קיבלת רשות קודם כל לקחת את זה הביתה? תחזיר. לא קיבלת רשות, אל תוציא בכלל. אבל איך אני אקח את זה הביתה? זה מאוד מעניין. אז אם איך תיקח את זה הביתה, זה נהיה מותר. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. חז"ל אומרים שגזל והעריות נפשו של אדם מחמדתן, ואדם מורה לעצמו בהם הרבה יותר. ואנחנו לא צריכים להאמין לעצמנו. אני אומר לכם רבותיי, מי שלא ישתתף בשיעורי מוסר, מי שלא ילמד מוסר, מי שלא יפתח ספרים, וילמד ויתחזק, הוא יהיה נבל ברשות התורה, הוא יכול להיות פרא אדם. בפרשת שבוע שלנו השבת הזאת נקרא, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. צריך לעשות קידוש השם, לא חילול השם. מה יהיה? אני לא מצליח להבין רבותיי עד היכן, לאן אנחנו צריכים להגיע. תלמידי רבי עקיבא עם כל גדולתם בתורה 24,000, תחשבו על המספר הזה. והקדוש ברוך הוא לוקח אותם דווקא בתקופה הזאת, ואני עומד ושואל למה? בנו של עולם עד שיש ימים טובים לעם ישראל, והרמב"ן כותב שימי ספירת העומר קיימי חול המועד קדושתם. ודווקא כאן להביא לנו אבל, למה? קח אותם בספירת, קח אותם בתוך בין המצרים שבמילא יש שם בלגן, עוד אחד, למה צריך כאן? אתם יודעים, התשובה היא פשוטה. דווקא בימי ספירת העומר, בימים של הכנה לתורה, רצה קחו להראות לכולם, אפילו שהם יכלו להרבות המון תורה בישראל, אי אפשר יותר כמה, תורה כזאת שאין בה כבוד הדדי, אני לא רוצה אותה. תורה כזאת אני לא רוצה אותה, תורה שאחד לא מחשיב את השני, אחד לא אכפת לו מרגשות הזולת, אני לא רוצה תורה כזאת. רבותיי, כולנו צריכים לדעת,
כשאנחנו עוסקים בתורה, אנחנו צריכים לתת דוגמה אישית. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל נפשך, אז ואהבת שיש שם שמיים מתאהב על ידך. אדם בחוץ שמסתכל עליך, הוא לא רואה את התורה שאתה לומד. הוא לא רואה את התפילה שלך, הוא לא רואה את הנרות חנוכה שלך, הוא לא רואה את הלולב שלך. אתה יודע מה הוא רואה? הוא רואה את ההתנהגות שלך, אתה מתנהג בתור במכולת, בסופר, בתור בבית מרקחת, בנהיגה שלך בכביש. את זה הוא רואה. אם אתה עושה חילול השם, ואתה מרחיק אנשים, וחז"ל אומרים, מסכת יומא, שהאבון הכי חמור בעולם זה חילול השם שלא מתכפר עד מוות. אז מה אנחנו נעשה? מה, נלמד תורה ובתוך, על ידי התורה הזאת נרחיק אנשים? שראה כמה אדם יותר גדול, החילול השם שלו יותר גדול. מסתכלים עליך יותר. נעם אדוני אלה ומארצו יצאו. ככה מסתכלים עלינו. אז מה נעשה לאחותינו ביום שדובר בה? העבודה שלנו היא לדעת לכבד האחד את השני, לדעת להכיל את האחר. אתם יודעים מה זה יהודי? לחשוב, רבותיי, מהי מדרגה של יהודי? חבר שלך זה בן של מלך. לא, יש כאלה, אני לא אוהב אותו. למה אתה לא אוהב אותו? לא יודע, הוא לא בא לי טוב בעין. מה זה? לא הבנתי, מה זה לא בא לך טוב בעין? איך הוא צריך לבוא לך בדיוק? לא יודע, אף שלו כזה, נכנס לי בתוך הפרצוף כזה. מה אתה רוצה ממנו? מה, אתה יכול לבוא למישהו ולהגיד למה אתה נראה כך? לך לאומן שעשה אני ותאמר לו, תשמע, מכוער הכלי הזה שעשית. מישהו יש לו כוח לעשות את זה? מישהו מסוגל? מה, אתה יכול להגיד, כשחוץ שמה עשית משהו לא יפה? דעותיו שונות משלך, אוקיי. אוי ואבוי, דעות כולנו היו שוות, העולם היה משעמם. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. רבותיי, תראו לעצמך שכולם חושבים אותו דבר. לא היה גמרא. רב הונא חושב כמו רב חסדא, אביי חושב כמו רבא. כל נגמר. כל נצר פה. רשב"א, ריטב"א, ראש, ר"ן, ר"ף, כולם אמרו אותו דבר. איפה התורה? אין תורה. לא, זה אמר כך, זה אמר מחלוקת, וואו, מיני ומינך התקלה סילאה, ורב חשמעת. או, זה טוב. מה אנחנו מחפשים שנראה אותו דבר? כשם שפרצופיהם שונים כך דעותיהם שונות, אומר החזון איש. עלם, אדם הולך ברחוב ורואה מישהו ג'ינג'י. הוריד לו כפה. מה אתה ג'ינג'י? מה אתה רוצה ממני? מה אתה ג'ינג'י? מה אתה דפוק? מה אתה בלונדיני? מה יש לך טלטלי? למה השיער שלך כמו ליפה? הנה, מה אתה רוצה ממנו? מה הוא בחר? מה הוא עמד? תביא לי זה, תביא לי זה. כמו שהפרצוף שלהם שונה ואתה יכול להתלונן על זה, כך אתה לא יכול להתלונן, אומר החזון איש גם על הדעה שלו. זה מה שהטביע בו הבורא יתברך. וזה לתיקון העולם. עוד דעה ועוד דעה. מפה זה אומר איזה חידוש מהצד הזה, וזה נותן חידוש מהצד השני, וכל אחד בא, וואו, איזה עולם יפה. תראו לעצמכם שכל העצים היו באותו צבע. וכל הפרחים אותו צבע. אזן את העולם כולו בטובו בחן וחסד ורווח ורחמים. חן? רווח אני מבין. מה זה חן? אתם יודעים מה זה חן? הבא שמה של הקדוש ברוך. תראו לעצמכם רבותיי שכל הפירות היו שחורים. מה? איך אני אוכל את זה, תגיד? תראה איזה פרי עשו את כל זה, מה אני אוכל? אבטיח, צבע אדום, מנגו יש לו את הצבע שלו, פומלה הצבע שלה, תפוז עם הצבע שלו, עגבנייה, מלפפון, עין שלנו גם אוכלת. חז"ל אומרים שסומה בר מינה נעיבר לא נהיה שבע, כי העין שבע. מרן הרב עובדיה עליו בשלום, זכותו גם כל ישראל אמר פעם, כתוב במדרש פליאה. אתם יודעים, מדרש פליאה זה מדרש שלכאורה לא מובן. שם כתוב, מניין לנרות שבת מן התורה, שנאמר, מה כתוב במן? קצה נפשנו בלחם הקלוקל. מה? איך מפה למדת נרות שבת? אומר הרב, תראה, שמעתם פעם בן אדם, בזמנו, היום זה כבר איננו, מי שזוכר את הילדות היפה שהייתה לנו פעם, פעם היה עולם יפה. איזה עולם, איזה חברה, איזה ילדים, איזה, למטה כל הילדים משחקים. היה פורפרות, היה ג'ולות, היה גוגוין. היום תגיד לילד גוגו, אומר לך מה זה גוגו מגוג? מה זה גוגו? תגיד לאנשים אני יודע מה, בצפונים, גוגו? תגיד לך מה זה, חרצנים של משמש? לא יודעים מה זה גוגו. אנחנו שיחקנו גוגוים, שיחקנו פורפרות, שיחקנו שטחים, שיחקנו שלוש מקלות, שיחקנו דודס, שיחקנו אחת, שתיים, שלוש דג מלוח, טוק טוק מי אני ומה שמי. אני אתחיל לספר לכם כמה, אתם רוצים לזכור?
להזכיר לכם? אין סוף, אין סוף. שיחקנו טלפון שבור? מה לא שיחקנו? תגידו לי. היינו לוקחים פחים של, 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 היה את הקופסאות שימורים של, של הרסק העגבניות, היינו עושים איזה טלפון עם חוט. ואיזה שמחה. תשומע אותי, כן, כן, וואה. אני הייתי בתור ילד הולך למתמיד עם ללמוד שעה כדי לקבל בף למן מצופה, והייתי מרגיש שנתנו לו את הירח. היום, הילד מסתכל עליך, כך באפלה. כך. כאילו, מה הבאת לי, מה אתה? ועד עליי. מה אני אעשה עם זה? איי, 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 איזה עולם היה, איזה עולם. גלינג, גלינג, מוכר הנפט, אתם זוכרים? חלבן היה מביא לך חלב הביתה. והיה למטה עובר סוס ועגלה וצועק, בטיח, בטיח, אדום מתוק על הסכין, אחריות. וואה, אחריות לחמישה חודשים. מה? תגיד לי, אתה נפלת על השכל שלך. מה זה אדום מתוק? שואל הרב, תגיד לי, למה המוכר אומר אדום מתוק? תגיד, מתוק, מה אכפת לי אדום, עיקר טעם, לא, מה מעניין? הרב, לא. אם אני אביא לך בטיח קלבסה, צבע לבן, אפילו יהיה אדום, אפילו יהיה מתוק, תגיד, איזה צבע זה, כך כך כך, איזה מבין, תן לי צבע אדום, מה אתה מבין? מה אכפת לך? עין אוכלת. למה עם ישראל קצו במן, אתם יודעים? בגלל שהכל היה לבן. כל הטעמים יש בו. אז רוצה גלידה? אפילו אחרי בשר. מותר לך לבקש טעם של גלידה חלבית ואין איסור. וואי, איזה גלידה, גלידה תות. לא, אני רוצה ריבת חלב. מה אתה רוצה? לא, אני רוצה טעם רשבלו. טעם רשבלו. מה שתדמיין קיבלת. אבל מה? הכל אותו צבע. סטייק, אותו צבע. איפה הצבע? זה חסר לנו, חסר נפשנו בשביל זה. זה אומר הרב, מכאן למדנו לנרות שבת מן התורה. למה? כי אם אדם לא יאכל בחושך, אז הוא לא יראה את האוכל. אז ממילא, לא, אין הנאה של שבת, אז ממילא זה חסר. הבנתם? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא זן את העולם בחן. זה נקרא חן, חן. חן זה היופי שהשם נתן. אבל צריכים לדעת. אני לא יכול לחיות במערכת עם בני אדם אם אין בינינו חיבור. בורא עולם לא הסכים לתת תורה, אומר המדרש, אם לא היה ויחן שם ישראל נגד הר, הרי אומר להם, לכו הביתה, אין תורה. למה אני לא נותן תורה לעם מפולג? תורה לעם מפולג לא ילך. ורבותיי, תדעו לכם, כשיש אחדות, יש הכל. ואני שואל כאן שאלה ענקית, תגידו לי. בית המקדש הראשון, על מה חרב? שלוש עבירות הכי חמורות בתורה שעליהם נאמר, יהרג ואל יעבור. הוא זה פלא. 70 שנה עברו ובית המקדש השני נבנה. זה המרחק בין ראשון לשני. אומרת הגמרא, ראשונים שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם. מה זה נתגלה עוונם? יודעים, עבודה זרקנו את שמודמים. הם תקנו את זה וחזרו בתשובה ונתקן. אחרונים שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. מה זה לא נתגלה עוונם? שנאת חינם. מה זה לא נתגלה עוונם? אף אחד לא יודע מה בלב חברו. מה נשמע, מה העניינים? בתוך הלב, מה שלך? מה? אני שונא אותך. מה? בקרבו ישים אורבו? אין תוכו כברו. רבותיי, תראו כמה זמן, אנחנו עוד מעט 2,000 שנה בגלות נוראה של שנאת חינם. ועדיין השטן הזה מרקד בינינו. אנשים צריכים לדעת שלפני שאתה לומד תורה, רבנו הארי אומר, דע לך, בתורה יש תרי"ג מצוות, מי שיכול לקיים תרי"ג מצוות, שרים את האצבע. אין דבר כזה. אז איך אפשר לקיים? אומר רבנו הארי, אל תבלת לך כמוך, מה שהוא מקיים, זה כאילו אתה קיימת, אתה קיימת, הוא מקיים. אומר רבנו הארי, לפני התפילה צריך להגיד, הרי אני אוהב כל אחד מבני ישראל. למה? כי אף אחד לא מכוון בכל התפילה. ציבור ראשי תיבות צדיקים בינונים רשעים. כולם מעורבבים. יש אחד כיוון, אחד לא כיוון, זה כיוון בסלח לנו, זה כיוון בשפע כולנו. אומר רבנו הרי על די עבדה, ותרמוך אמורה לנו, לוקח לכל אחד את מה שהוא כיוון, עושה מזה תפילה אחת, וכולם עושים ידי חובה. אבל אם אני אבטרח כמוך, אין תפילה. כולם הולכו הביתה, בלי כלום. קמת, טרחת, עשית, אין כלום. בעולם מעניש, בגלל שנאת חינם. ואנחנו סובלים מזה, ותדעו לכם רבותיי יותר מזה. חז"ל אומרים על הפסוק, חבור הצבים אפרים אנחנו, יחלק ליבם מתי יאשמו. אומרים חז"ל, דורו של שאול המלך יוצאים למלחמה ונופלים. דורו של אחאב יוצאים למלחמה ומנצחים ולא נפקד מהם איש. מה? עובדים עבודה זרה בלי הפסקה, דורו שאול אין עבודה זרה.
אבל אלה היה דלטוריה ביניהם, אלה דיברו לשון הרע ואלה לא. זאת אומרת, גם אם כולם יעבדו עבודה זרה בר מינה, ויהיה אחדות, לא יכול לפגוע בהם. אי אפשר לפגוע בהם. חבור עצבים. חבור, הם חוברים. עצבים, מה זה עצבים? עצבים, כסף וזהב, הם עובדים עבודה זרה. אנחנו, אומר לה, כשכו למלאך, אתה לא יכול לגעת בהם. יחלק ליבם, לומדים תורה, מתפללים, צדקות, זה מה שאתה רוצה. יחלק ליבם, אתה יהיה שם, כסח. מה? יכולים לדבר על מיליון נושאים, על שבת, ועל... מישהו מדבר על הנושא הזה של בן אדם לחברו, אני שואל. מישהו חושב על זה בכלל? זה מעניין מישהו? שימו לב, רבותיי, ימים בין המצרים, בגלל שנאת חינם, נחרב הבית. ימים האלה של תלמידי רבי עקיבא, לא נהגו כבוד זה בזה. שימו לב, הלכות יום כיפור, איך מתחילים? ההלכות הראשונות, איך מתחיל מרן? עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים, מחפר עד שילך ויפסנו. למה? יש משהו אחד, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לאף אחד. איך אתה מדבר? השם עוזר בכל, לא יכול לעזור. במה? אם פגעת בחבר שלך, תבקש ממך, תבקש ממך סליחה, עד מחר זה לעזור לך. אם לא תבקש ממנו סליחה והוא לא ימחל לך, לא יעזור לך כלום. תעשה סלדות באוויר וזה לא יעזור לך. סלדות באוויר וזה לא יעזור לך. פגעת במישהו? יש אנשים באים אליי. הרב, יש לו בעיה כזאת וכזאת וכזאת. בדקתי את התפילין. מסכנים, הראשונות שהם אשמות זה התפילין. אם יש לו בעיות זה התפילין. הוא לא עושה עבירות חס ושלום, צדיק יסוד העולם. מישהו פתח פעם את הגמרא בברכות? ראה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא את לב בביטול תורה. אני רואה אנשים איך שיש להם בעיה? אני רואה מזוזות השמות. לא רק המזוזה הזאת, אלא כי ידעתי, הנה התחלה הסופר הזה, הוא חרבה את כולו. נבלה, רק לוקח כסף זה. לוקח לבדיקה, אומרים לו כשר. לא יכול להיות! אז מאיפה הבעיות? איזה צדיק, אין לו עבירות, אתם יודעים? טוב, נעבור לתפילין. בודק את התפילין, אומרים לו גם טוב. שמע, שמע, זה לא יכול להיות מה שהולך פה. אין מצב. טוב, אולי נבדוק את הספר תורה בית הכנסת? נבדוק את המוח שלך, יא קוקו. ממי רבת? למי אתה מציק? למי אתה מזיק? תשמעו מה אמר הרב שלמה זלמן אוירבך עליו השלום. תקשיבו טוב, באו אליו בירושלים, אמרו לו, כבוד הרב, היה קודש קודשים, צדיק יסוד עולם, מתמיד עצום שאין דוגמתו. אמרו לו, הרב, יש בירושלים אסונות. בר מינן, כל מינן רוצה לפרט. כל מיני צעירים ודברים. הרב, מה לעשות? לדבר על שבת, לדבר על כשרות, לדבר על צניעות. אמר להם, לא זה, לא זה ולא זה. אמר לו, מה כן? אמר להם, תגידו לאנשים שיפסיקו להתלונן בעירייה, שחברים שלהם מרחיבים את הבית כי אין להם מקום, אז יפסיקו האסונות. שמעתם? שאנשים שיש להם כאב לב, אם מישהו טוב לו, להם רע. למה צרות העין שלך? מה הבעיה שלך? לא הבנתי. שטוב לחבר שלך, לך זה עושה רע? למה? תשמח בשמחת חברך. הולכים ללמוד תורה ותפילה של רבי נחוניה בן הקנה. אתם יודעים מה אומר רבי נחוניה בן הקנה? בכניסתו היום מתפלל תפילה קצרה, או ביציאתו תפילה קצרה, מה מקום תפילה הזו? אמר לי, בכניסתי אני מתפלל. מה מתפלל? יהי רצון, וזה הוא בא בשולחן ערוך, יהי רצון מלפניך. שם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שלא יהיה דבר תקלה על ידי וישמחו בי חבריי. אתם יודעים מה הפירוש? אומר רש"י, אם אני אתעה בלימוד ואני אגיד משהו לא נכון, והחברים שלי ישמחו, יגיד, הוא טעה, איזה דפוק, לא יודע ללמוד, אבל מדאורי טוב מדרבנן, טמבל. הם נענשים על זה, אומר רש"י. הם יענשו כי הם צחקו עליי. ואז חבריי יענשו על ידי, אני מתחנן אליך, שאני לא אכשל ויכשלו בחבריי. עכשיו הפוך. ולא יכשלו חבריי בדבר הלכה ואשמח בהם, ואני חלילה יכול להענש על ידם. אתם יודעים איך זה יכול לקרוא לנו? אתה יושב בשיעור, ואתה רוצה להיות הבולט ששאלת שאלה טובה, וחבר שלך אתה מתפלל, לוואי שאל שטויות, הלוואי. לוואי שהרב ייתן לו במוח שלו. איזה שטויות אתה שואל? רגע, שאלות ברק, בדרך כלל נותן שאלות באמצע, אבל אולי בסוף. אבל צריכים לדעת, רבותיי, השלמות שלנו מתחילה בזה שאני יכול לראות בחיסרון שלך ולא לראות בך פסול בגלל זה. רבותיי, בורא עולם ברא בני אדם, כל אחד ומקומו הוא. אני לא בחרתי את מה שאני אהיה. זה שהשם נתן לי שכל, נתן לי עושר, נתן לי זה, זה מתנה שהשם נתן לך, בזה אתה מתגאה לחבר שלך? הייתכן כדבר הזה? יש לנו הבנה בכלל רבותיי, מה זה יהודי? מה אתה שווה ומה חברך שווה שאתה בא ויורד עליו? מה העניין? תשמעו מה אומר החתם סופר, תקשיבו למילים. אומר החתם סופר,
כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולמו, איך הוא ברא את העולם? אל תדמיינו, אין לו גוף ולא דמות הגוף. אבל זה דרך משל. אף ידי עשתה ארץ. זאת אומרת, הגמרא, העולם הזה, כל העולם עם הגלקסיות נברא ביד אחת כביכול. ידי. המקדש יותר גדול מכל העולם, כי כתוב מקדש השם כוננו, שני ידיים. אומר הרב, נמצא שהמקדש גדול מן העולם. מי יותר גדול גם מהמקדש וגם מהעולם? השבת. פרשת שבוע, הקדושים, מה קראנו? כתוב שמה, שבתותיי תשמור, את שבתותיי תשמור ומקדשי תיראו, אני השם רשי. שבתותיי תשמור ומקדשי תיראו, מלמד שאין בעניין בית המקדש דוחה שבת. אז מי יותר גדול, השבת או המקדש? עכשיו אומר חתם סופר, רגע אחד, מי יותר גדול משלושתם? תגידו לי רבותיי, אם חלילה יש בה ומינן בשבת אדם חולה, שיש בו סכנה, מותר לחלל עליו שבת? מצווה. מרן סימן שכף חית כותב, שצריך להזדרז והזריז נזכר. אומר מרן, אם הלך עכשיו הבא רופא ואמר, שצריכים לקצוץ לחולה הזה תהני מן העץ. עשר רצו, והראשון כבר הגיע לרופא. עכשיו תשע כתפו סתם. אומר מרן, כל העשר האלה פטורים ויקבלו שכרם אצל הקדוש ברוך הוא. וואה, עשר חילולות שבת. זה לא חילול שבת, וחי בהם ולא שימות בהם, חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. אז מי יותר גדול מהכל? יהודי. אומר החתם סופר, עכשיו תבין מה שאנחנו אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ראשי תיבות, שבת, מקדש, עולם. ומעל כולם, מי זה? שמע ישראל. הישראל היהודים מעל שלושתם. ומי מעל כולם? השם אלוקנו שהוא השם אחד. שתבח שם עולם. עכשיו הבנת כמה אתה שווה? אתה שווה יותר מהמקדש, יותר מכל העולם, יותר מהשבת. אתה הכי גבוה. וגם החבר שלך, לא רק אתה. לא, זה אני, לא? הוא לא, הוא, מי הוא בכלל? לא, לא. הלו, רבותיי, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. יש אנשים רוצים להגיע לדרגות של קדושה, איי איי, רוצים לטפס. ואהבת לרעך כמוך, זה המדרגות, אחר כך אני השם, לאט לאט. תתחיל מהחבר שלך. כשאתה תדע לאהוב את החבר שלך, אתה תדע לאהוב גם את השם. ישראל אורייתא וקוד שבריך וחדו. מי שאוהב את השם ולא אוהב את החבר שלו, גם את השם הוא לא אוהב. זה סוד בשבילי עליכם. איך אומרים חז"ל? כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור טובתו של הקדוש ברוך הוא. מאיפה יודעים את זה? מפרעה. מה כתוב שם? בהתחלה אמר, לא ידעתי את יוסף. אחר כך אמר, לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח. ככה זה מתחיל. כפיות טובה, זה אחד הדברים הכי נראים שיכולים להיות עלי אדמות. כמה אנחנו רבותיי צריכים לדעת להכיר טובה. אנחנו יודעים להתלונן אלופים. אלופים להתלונן, אלופים, זה משהו לא נתפס. תראו, אנשים נוראים בבית הכנסת, עלה הגבי הזה, הוא לא יכול לסדר את זה, ולמה הוא סידר את זה, ולמה את זה. תגיד לי, למה לא עשית? ותגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, הגבי הזה, אתה מקבל לך כסף? לא. לא בא, אני לא מקבל כסף. תגיד לי, אתה יודע שבערב שבת גבאי מגיע לבית כנסת חצי שעה או שעה לפניך, מסדר את הספסלים, מכוון את המזגנים, שם עצי בסמים, מסדר את הדברים, שם לך שתייה שיהיה קר לשיעור. מישהו פעם בא לגבאי להגיד לו, תודה רבה, בואי נעשה, מברך אותך. קשה מאוד למצוא כאלה. שיעשו את העבודה שלו מן החביתה. אתם מבינים איך זה נראה? תסלחו לי, זעזע. מזעזע. למה אנחנו לא יודעים לפרגן ולתת מילים טובות למי שכן עושה? דרך אגב, זה גם מגיע לקדוש ברוך הוא, אותו דבר. אנשים באים ואומרים, לא, לכבוד הרב, איפה היה אלוקים בשביל לאוקטובר? יושבים ככה, כמו איזה מנהלי בנק. תגיד לי, המעבול, אלוקים זה חבר שלך? מה זה, איפה הוא היה? אם הוא לא היה, אתה לא היית, ולא אני ולא אף אחד. אתה יודע איזה ניסים היה שם? ותראו מה זה, טוב, משמשים, הוא היה עוזר לנו בשביל אוקטובר, כולם היו מודים, נכון? בואו נשאל שאלה. לפני ארבעה שבועות, שהגיעו הטילים מאיראן. רבותיי, אתם יודעים? יש לי שכן, בטח הרבה מכם מכירים אותו, השם ישמור אותו, רבי יוסף בן קליפה, הוא עובד בהצלה. אתם יודעים מה הוא אמר לי באותו מוצא שבת? הרב, אני רוצה להפחיד אותך, אבל תדע לך שקיבלנו הנחיה להכין 15,000 ניילונים למתים. שמעתם את המספר? הלילה הזה הולך להיות קטסטרופה, הוא אומר לי. אנשים לא מבינים.
מה היה בסוף? ישנו, קמנו, והשם עשה פפפפ. כולם הלכו לעזאזל. ספו איתם ומין בלהות. אני שואל, האם מישהו אמר, וואו, אלוקים! אתם יודעים מה אמרו? בואי נחל להעביר שלנו, קרעו אותה. שמים לב כמה אנשים, אהבלים, תסלחו לי על הביטוי. מה קורה כאן? שמישהו עושה, לא עושה, אתם יודעים, אומרים שהכישלון הוא יתום. מי עשה את זה? לא אני, לא אני, לא אני. אחרי שמישהו, אם מישהו, משהו הצליח, בזכות מי זה? אני בזכותי, בזכותי, מה פתאום אתה? אני, איזה יופי, כולם מביא אבות ההצלחה, ברוך השם. אתם יודעים, בן אדם שנולד לו בן, אחי, תגיד מברוק, מברוק, מה? לאחוק נולד בן, מברוק, מברוק. שנולדת לו בת, לפעמים אתה שומע את זה רק בחתונה שלה. בוא נה אחי, תגיד מזל טוב, בת שלי מתחתנת. בוא נה, מזל טוב פעם, קודם כל מזל טוב שאתה לך בת. עכשיו מזל טוב שגם אתה מחתן אותה, ידעתי בכלל. שנאמר, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הריני את מרייך, אני לא יודע לך שאת קיימת. וכשנולד לו בת, אתה יודע מה אומר לחבר שלו, מסגבר התוודה? אשתי הביאה בת. כשנולד לו בן, נולד לי בן. בת, אשתי הביאה בת. לא יודע איפה הביאה אותה, נראה לי, לא יודע, הלכה הביאה, קנתה מאוגנדה. צרות, בעיות, תגזי אשתי. הצלחות שתבוא אליי. אוי, וואי, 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 איך אנחנו נראים. איך אנחנו נראים, איך אנחנו נראים. אם אתם תשמעו סיפורים על גדולי העולם, על גדולי הצדיקים, על גדולי תלמידי חכמים, רוב הסיפורים על מה תשמעו? על מידות טובות ודרך ארץ והתנהגות שבין בני אדם. לא תשמעו כמעט סיפורים על, בקטנה סיפורים על לימוד תורה, אבל בגדול זה הנהגה, הדרך ארץ. מרן הרב עובדיה, למי שלא יודע, לפני שהתחתן, הפעם הראשונה הוא היה מאורס לאיזה אחת שרצתה להתחתן איתו, אבל היא אמרה לו, תבוא איתי לקולנוע. מה, בולה? מה קולנוע? אני לומד תורה, מה, אני השתגל? מה, אתה לא תהיה איתי בקולנוע, בסינימה, בזה? אמר לה, אני לא יודע דברים כאלה. עזב אותה. אתם יודעים מה עשתה? הלכה וטבעה אותו בבית משפט, וטבעו אותו לשלם לה הרבה כסף. והרב עובדיה לא היה לו כסף. והוא שילם לה את זה בתשלום במשך שנים, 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 שנים. רבותיי, תקשיבו טוב. הרב עובדיה בזקנותו, דופקים לו בדלת. מי זה? איזה גברת רוצה אותך? היא מגיעה, כן גברת, אומרת לה, אתה זוכר אותי? אני זאתי שהייתי נהרוסה אליך. מה שלומך? איך את... אומרת לו, הרב, יש לך מזל שלא התחתנת איתי. למה? היא עקרה והתחתנה, לא נולד לילדים בכלל. אז היא אומרת לו שהמצב שלה קשה, אם הרב יכול לעזור לה, תשמעו חוצפה של בן אדם. אתם יודעים מה הרב אמר לה? בטח! רבותיי, 20 שנה הרב היה שולח לאישה הזאת כל חודש, כי מדומן הוא משהו כמו 3,000 שקל, כל חודש. שמעתם? שמעתם הנהגה של גדולים? מה אני הייתי, מה מישהו אחר אומר? מה, שאינשאללה תאכלי חול. על מה שעשית לי, יא מרשעת, יא מהבולה. לכי מפה, מה את מעיזה להתקרב לפה חוצפנית? שמעתם מה זה? זה הנהגה של גדולי ישראל. לא הביט אבן ביעקב. הם לא יודעים לראות רע. אתם יודעים, אנחנו צריכים ללמוד, ללמוד. רבותיי, אם לא נלמד שיעורים, מה זה בן אדם לחברו? להיזהר מלשון הרע, להיזהר מרחילות. למה, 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 למה? אם תקראו מה החפץ חיים מביא בהקדמה שלו את הזוהר הקדוש, שכל הצרות והאסונות והמוות בר מן על הכל, זה מחטא הלשון מאותו רוח הזאת שמסתובבת, השם יצילנו, קוראים לרוח הזאת סכסוכה, בר מן על. למה אנחנו צריכים את הצרות האלה? למה אנחנו צריכים את הצרות האלה? למה לא נפתח עיניים וננסה לראות את הטוב שבאחר? היה הגמרא מספרת, מדרש מספר שאחד הלך בדרך וראה נבלה של כלב, הוא היה רב עם התלמידים שלו, תלמידים עשו ככה וברחו. הרב התקרב לנבלה, התכופף, והסתכל ואמר, איזה שיניים. אז הרב שלנו נהיה וטרינר? מה הוא עושה? הרב, איכסה! אמר להם, לא ראיתם איזה שיניים לבנות? רצה להראות להם, הרב, מי שמחפש טוב, ימצא גם בנבלה טוב. תחפש טוב, אל תחפש רע. בואו נפתח את העיניים, ננסה לראות את הטוב. אנשים באים הביתה מחפשים מה לא טוב. בואו נחפש מה כן טוב אולי, אולי זה יעזור לנו קצת בחיים. חכם ראשי תיבות חצי כוס מלאה. אולי תראה מה יש ולא מה אין, מה דעתך ידידי?
רבותיי, אני לא בא לתת מוסר לאף אחד, אני בא להתחזק איתכם ביחד. לא שאני מתוקן, לא. אני לפחות משתדל ללמוד, להתחזק, לנסות לראות איפה אפשר לתקן. רבותיי, מתוקנים יש בהר הזיתים. שם המתוקנים. מי שפה הולך, כולם פה במוסך של הקדוש ברוך הוא. כולנו פה במוסך. זה על הליפט ככה, הוא על הליפט בצד השני. כולנו על הליפט. הצד השווה שבהם כולם על הליפט. כולם צריכים לתקן. אבל לפחות נעשה. חבר שלך פעמים קונה איזה, קנה איזה משהו. מה התכונה הראשונה שלנו? מה קנית? מה קנית? השתגעת? למה אתה לא שואל אותי? איזה גאון. שאל אותי. מי אתה? שימו לב רבותיי לגמרא, ובזה אני מסיים. הגמרא אומרת, מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, כיצד מרקדים לפני הקלה? מה זה כיצד מרקדים? זה לא איך רוקדים, דעשה או צעד כזה או צעד אחר, לא. כיצד מרקדים זה מה צריך להגיד לחתן שישמח באישה שלקח לעצמו. זה הרעיון. לשמח חתן זה להגיד לו, בואי לקחת אישה, אין דברים, בואי נעשית את העסקה הכי טובה בחיים שלך. זה נקרא כיצד מרקדים. יש כאלה, אני מת עליהם. כיצד מרקדים לפני החתן, למה אתה משנה? למה אתה משנה את השיר? לא, זה לא צנוע. והמשנה לא צנועה. מה אתה בבל את המוח? כתוב כיצד מרקדים בקלה, תגיד כמו שכתוב, מה אתה בבל את השכל? אני משתגע מהשטויות האלה. תפסיקו כבר, מהשטויות האלה. כמו כתוב, תגיד. כיצד מרקדים לפני הקלה, תגיד לפני הקלה. מה בית שמאי אומרים? קלה כמו שהיא קלה. תגיד לו את האמת. שמה, יש לה עין אחת טובה, עין אחת מסתכלת לירח. תגיד לו. יש לה רגל אחת טובה, אחת תותבת, תגיד לו, אח שלי, בעזרת השם, אלוקים יש לי מנו לך, השם יעזור. בית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. אמרו להם בית שמאי לבית הלל, תגיד לו, מדבר שקר תריחה כתוב, לא. איזה נאה, איזה חסודה. אין לה לא גוף, לא דמות הגוף. איך נאה ואיך חסודה, אולי חסידה על רגל אחת. תגיד לי, אתם רציניים? בית שמאי רציניים, מדבר שקר תריחה. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, הרי שקנה חברו מקח בשוק, יגננו בעיניו או ישבחנו בעיניו, הווה אומר יגננו בעיניו, ישבחנו בעיניו, מכאן אמרו חכמים, לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריאות. מה פירוש המילים בנסיים? אומרים לי, בית הלל, תראה, אם הוא עוד לא היה מתחתן, החבר שלך עוד לא קנה משהו, הוא בא להתייעץ איתך, תגיד לו, אל תיגע באוטו הזה, זה אוטו דפוק, על הפנים, אל תיגע, אל תקנה את זה, הוא עוד לא קנה. אבל תגיד לי, אחרי שהוא קנה, מה הוא מצפה לשמוע? לא מה אתה רוצה להגיד, מה הוא מצפה לשמוע? מה תגיד לו? וואלה, איזה אוטו, אחי, איזה עסקה עשית, אין דברים כאלה. אפילו שאתה יודע שבא לא חושב שזה לא בין. לא נורמלי, הוא שואל אותי, הייתי אומר לו לא לגעת, אבל הוא כבר קנה. לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריאות, פשוט דבר מעורבת, תשים לב מה חבר שלך רוצה לשמוע לו, מה אתה רוצה להגיד? אני אשאל אתכם שאלה. אני אלך ברחוב ואני אראה בן אדם, ואני אומר לו, בוא נה, אחי, איזה מכוער אתה? חתיכת כיעור, גועל נפש. ואני אומר את האמת, הוא באמת מכוער ברמות על. מה אתם אומרים? זה בסדר או לא? אבל אמרתי את האמת. זה לא נקרא אמת. אמת זה לא מה שאתה רוצה להגיד, זה מה שהצד שני צריך לשמוע. אתה צריך לדעת. איך הרב זילברשטיין אומר? יש כאלה מהדרין. מה הוא עשה? הוא הלך ברחוב, וראה איזה בן אדם, כתוב שמי שרואה את ה... קושי, הלבקן והגיחור, אז מברך, או ננס, אז מברך, ברוך משנה הבריאות. אז הוא אומר, הוא רצה להחמיר, אז הוא יודע שכל ברכה שעושים צריך להחזיק את החפץ ביד. אז הוא תופס את הגמד הזה, באמצע החור, מרים אותו, ברוך אתה השם, ההוא בנדה את הרגליים, עזוב אותי, עזוב אותי, שתוק, אני באמצע ברכה, שתוק. מה אתם אומרים? זה משוגע על כל המוח שלו, זה. זה בן אדם נורמלי, ככה עושים? מה אתה עושה? יקבל עונש אצל הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, איך אמר, היה, לא זוכר אחד הגדולים, היה לו שכן עשיר גדול, ולידו עני מרוד. אז הוא אמר לו, תגיד לי, למה אתה לא עוזר לו? תעשיר, תעזור לו. אמר לו, הרב, הרב, מחילה, מחילה. זה אני לא עוזר לו, זה עני מרוד. אמר לו, נו, אז תעזור לו. אני שומר לי, לא שומר לי אותו לפורים, שיהיה לי עני מעודר. אתם מבינים איזה צדיק? רבותיי, יש כאלה צדיקים שאני מסתכל עליהם, אני אומר, בואי נה, עוד אחד כזה. מגיע, מבול עוד פעם לעולם. לא משיע, מבול מגיע. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, רבותיי, באמת, באמת, אנחנו צוחקים, אבל כמה צריך באמת להתחזק בדברים הללו. צריך להתפעל השם שבאמת ייתן בליבנו אהבה ואחווה ושלום ורעות. יאחד בינינו. הברכה, לא מצא הקדוש ברוך הוא בכלי מחזיק ברכה אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן,
שם וכתבו שלום. תפילת 18 עם כל גדולתה ומלאתך מסיימת. ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום. אמן. עושה שלום ובורא את הכל. שיש שלום יש הכל. אין שלום, אין שום דבר. אז כן, לגאולה שלמה ברחמים בקרוב. אמן ואמן.